בשש, וואי וואי, זה יהיה ביג אישו. אני יכולה לבוא להשתולל, אבל אני אשתולל לא בטון, אז חבל. היא קצת הפתיעה, הוא עצר בזמן. ניציה, אמן. גלסה, ידיים. הקנה אחת במרכז. אנחנו לא מגיעות. לא, זה היה בפורמס. שווה! מיסטר וואן. לא, אתה אחי כאילו רויאל. אז למה שאני גם לא אסכם? לא, לא, אני מסכם. אני מודרנים חנה לאט, לא יכולה. וואלווה, אבל...